אבל אם אנחנו נראה את זה, זה כתוב בארמית, וכתוב ככה, דחירן, לטב, אני מתרגם, זכור לטוב, מנחמה, המנחם, ישוע, ישוע, סהדה, המושג סהדה הוא מושג, כן, של מי שמת על קידוש השם, וגם הפירוש שלו בארמית זה גם מעד, העד אבל לא במובן בלבד של בית משפט, אלא מי שמסר עדות בחייו, כן, כפי שאנחנו יודעים בתורה כתוב, ויעקב יקרא לו גלעד ולבן יגר סהדותה, כן? אז סהדה זה שהיד, זה מי שמת על קידוש השם, בלטינית זה מרטיר, כן? זאת אומרת שיש לנו פה שם אחד בוודאות, ישוע, התואר שלו המנחם, ומת על קידוש השם, הוא גם עד, ויש לנו עוד שם שהוא שם, ואפשר לשער שמדובר בשמעון. וכאשר הלכתי ושוחחתי עם אנשי המקום פה, אלה שחפרו ואלה שחקרו, מה זה אומר? כתובת כזאת. אז הם אמרו, כל זה מקרי לחלוטין. זה כל כך חלש, כל כך חלש כל העמדה הזאת. זה כאילו לא רוצים לקבל את זה, שכנראה המקום הזה היה מאוכלס על ידי יהודים משיחיים שראו את עצמם כיהודים לכל דבר. מבחינתם הם יישמו את היהדות. הם האמינו בישוע כמשיחו של ישראל. ואני חושב שהנושא הזה היה דיון ציבורי עמוק ורציני בין החוקרים. ומפני שזה לראשונה אזכור בתוך בית הכנסת של ישוע. זה צריך להיות סקופ עולמי. איך הדבר הזה מוצנע לחלוטין?